משל הזאבים מתורת הזן. בכפר אינדיאני נידח ישבו להם הצ'יף שהוא ראש השבט ונכדו הצעיר, ודיברו ביניהם. שאל הנכד את סבו הצ'יף, סבא, ממה עשויה נפש האדם? או, נפש האדם? ענה לו הסב. עשויה כמיכל גדול גדול. ומה יש במיכל? שאל הנכד. שני זאבים, ענה הסב. זאבים? נדהם הנכד. אכן נכדי, זאבים, שניים. הזאב הטוב, שהוא זאב האהבה, התקווה, האור, הרעות, והזאב הרע, זאב הסבל, המרירות, ההלקאה העצמית, הכאב. הסתכל הנכד בפנים תהות על סבו ושאל, סבא, מה הם עושים שם במיכל של הנפש, שני הזאבים הללו? ענה הסב, הם נלחמים זה בזה. ומי מנצח? שאל הנכד. ענה לו הסב, הזאב המנצח הוא הזאב שאתה מאכיל.